יש סיפור מדהים שמופיע בשמו של הבעל שם טוב בווריאציה כזאת או אחרת, שהבעל שם טוב שמע שמועה שיש חייט שמברך ברכות והברכות מתגשמות. אז הוא חשב שאולי יש פה איזה כוח שהוא לא כוח מהקדושה, מתי חייטים ככה מחלקים ברכות ומתגשמים. אז הוא קרא לו, אמר לו אני רוצה להבין מה הסיפור שלך. אמר לו עזוב, אני חייט פשוט, למה אתה מברך? הוא אומר כי מבקשים. מה זה כי מבקשים? מה העניין? מסתבר שאותו חייט, הרבה כסף לא היה בכפר הקטן שלהם, החליט ללכת עם השותף שלו ולעשות סיבוב במשך תקופה ארוכה, אולי שנתיים, לעשות עבודות יותר מכובדות, אנשים שיותר צריכים, ובסוף התקופה הוא יחזור הביתה עם כמות גדולה. עוברים השנתיים האלה, הוא מגיע ממש בדרך הביתה, ויומיים לפני שהוא מגיע הביתה מתברר לו שיש פה סיפור קריטי של הצלת נפשות, פדיון שבויים, מישהו שלא שילם את החוב שלו לפריץ המקומי, כמו שהיה מנהג אז, זרקו אותו לבור עד שפרייר יבוא ויחלץ אותו, או חלילה. כמה היה צריך? 300 זהובים, זה בדיוק מה שהיה לו. אז אומר לך, שותף שלו, בוא נלך חצי בחצי, אתה 150, אני 150, אומר לו שותף תקשיב, אני עובד כבר שנתיים בחוץ לבית, איך אני יכול להגיע עם סכום כזה מזערי? לא מסוגל. אמר החייט, אתה יודע מה? אני שם את כל הכסף, כל מה שהרווחתי במשך שנתיים, לא עם אשתי ולא עם הילדים ולא עם... אני שם את כל הכסף, ושחרר את אותו מסכן, את אותו שבוי, שחרר אותו, ואז הוא נשאר בלי כסף, איך הוא יחזור הביתה? אז הוא ישב לו ככה בכיכר השוק, והתחיל לקבץ נדבות, מסכן, לא היה לו מה לאכול. ניגש אליו מישהו, אומר לו, אני אתן לך תרומה, מה תיתן לי בתמורה לתרומה? אומר לו, אני אברך אותך. אומר לו, תשמע, זה אחלה רעיון, אני בדיוק בדרך לאיזו עסקה טובה, אני אתן לך תרומה, תן ברכה. נתן ברכה, ולמרבה הפלא, בום, מסתדר. חזר אליו, אמר לו, בוא, תן לי עוד כמה ברכות. ופתאום התחילה להתפשט השמועה, שאותו חייט, הברכות שלו מתגשמות. זה הסיפור, אומר לבעל שם טוב, אין לי מושג במה זכיתי, אבל מסתבר שזה עובד. אומר לו הבעל שם טוב, זה מאוד מאוד הגיוני. אנחנו יודעים מידה כנגד מידה. אתה נתת את כל כולך, לא היה לך שום רצונות, שום אגו, שום שאיפות, ממילא הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, אתה נתת למעלה מכורחה, נתת יותר ממה שאתה יכול, אז הקדוש ברוך הוא ממשיך דרכך ברכות שהן למעלה מההיגיון, למעלה מהטבע. זה הסיפור. כל פנים הסיפור הזה מאוד מאוד עלה אצלנו פרשת שבוע. פרשת שבוע זה הציווי על צדקה, כי יהיה בך אביון מאחד אחיך באחד שעריך בארצך אשר השם אלוקיך נותן לך. משה רבנו אומר, אתם הולכים להיכנס לארץ ויכול להיות לך אביון, לא תאמץ את לבבך. זה מתחיל בלב, כלומר תרגיש בלב לטובתו ולעזרתו, וממילא לא תקפוץ את ידך מאחיך האביון, כי פתוח תפתח את ידך לו, והעבד תעביתנו די מחסורו אשר יחסר לו. אומר רש"י, מביא מהמדרש, אשר יחסר לו. לכל בן אדם שחסר לו צריך להביא לו מה שחסר לו. אתה לא תגיד לו, טוב, שמה, בן אדם באמת פעם היה אוכל מעדנים ושותה יין, שיסתפק במועט. לא, אשר יחסר לו. אומר רש"י, מה זה אשר יחסר לו? אפילו אם הוא צריך איזה עבד שיעזור לו, איזה סוס לרכב לבניו, תצטרך לתת צדקה. צדקה זה משהו שהוא נורא סובייקטיבי. למה? כי ברגע שפתחת את הלב, לא תאמץ את לבבך. ברגע שפתחת את הלב, ממנו לא תקפוץ את ידך, תבין מאיפה הבן אדם מגיע ומה הוא צריך לקבל. זה הציווי של מצוות צדקה. יש אבל גמרא מאוד מעניינת במסכת בבא בתרא. מסכת בבא בתרא מספרת לנו, היה אחד מושל רומאי ביהודה, רשע מרושע, קראו לו טורנסרופוס הרשע. היה לו איזה מערכת יחסים מעניינת עם רבי עקיבא, והוא אומר לרבי עקיבא, ככה הגמרא מספרת, שלכאורה לתת צדקה זה להתנגד למעשה הבורא. למה להתנגד? כי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לעשות את הבן אדם עשיר, הוא היה עושה אותו עשיר. הקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם עני, ואתה כביכול מתערב ולא לטובה במעשיו של הקדוש ברוך הוא. צדיק השם בכל דרכיו, חסיד בכל מעשיו. אחד הוא עשה אותו עשיר, אחד הוא עשה אותו עני. אז למה אתה משנה מסדרי בראשית? ככה שאל
טורנוסרופוס הרשע את רבי עקיבא. ענה לו רבי עקיבא שלמען האמת הקדוש ברוך הוא יצר את העניים עבור העשירים. למה? כי העשיר יש לו לפעמים מצב קשה, יש לו מצב קשה גם פיזית, לפעמים רוחנית, לפעמים נפשית, וכאשר הוא נותן צדקה, צדקה תציל ממוות, זה מציל אותו מכל הדינים. כלומר העשיר בעצם צריך את העני על מנת לחלץ אותו מהמצוקה הנפשית והרוחנית שלו. ככה ענה לו רבי עקיבא. הזוהר הקדוש אומר דבר, לוקח את זה אפילו צעד קדימה. אומר הזוהר, אם לכולם היה כסף, היה עולם נורא נורא אגואיסטי. אם לכולם היה מה שהם צריכים, היה עולם נורא אנוכי. כל אחד היה חי בתוך הסרט שלו, כל אחד היה חי בתוך השפע שלו, לא צריך אף אחד. בא הזוהר ומסביר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת. הוא ברא את זה בצורה כזאת שהעניים צריכים את העשירים, אבל גם העשירים צריכים את הברכות של העניים. וזה יוצר סוג של מעגל. העשיר צריך את העני, העני צריך את העשיר, וזה יוצר עולם כזה של חיבורים. הרי הסברנו, אנחנו מסבירים שעולם של גאולה, עולם של אלוקות, זה עולם של חיבורים, הכל מחובר ביחד. אחד מדבר עם השני, יש אלוקות. אחד עוזר לשני, יש אלוקות. כל אחד נמצא בתוך העולם שלו, זה נקרא אלמא דפרודה, זה עולם של פירודים, זה עולם של סטרא אחרא. אומר הזוהר, על מנת שהעולם הזה יהיה עולם של חיבורים, עולם חסד ייבנה, אז הקדוש ברוך הוא ברא דרגות שונות. העני צריך את העשיר בשביל משהו אחד, העשיר צריך את העני בשביל משהו אחר, וזה יוצר לנו בעצם את המעגל, אבל בעצם את החיבור, את הגילוי האלוקי, שדרך מעשי צדקה וחסד העולם הזה הופך להיות עולם חי, עולם דינמי, ובעיקר עולם מחובר, עולם אלוקי ועולם גאולתי. ולכן בעברית הביטוי של לעזור לשני נקרא צדקה. charity באנגלית זה מלשון חסד, זה לעשות טובה למישהו, אבל צדקה זה מלשון מה? זה מלשון צדק. הדבר הצודק לעשות זה אם לי יש ולמישהו אחר אין, אז אני נותן לו, זה הדבר הצודק. והדבר הצודק לעשות זה אם מישהו נבח נמצא במצוקה, שיבקש עזרה. בשביל זה אנחנו נמצאים פה. אחד נמצא פה לטובת השני, אחד בדבר כזה, אחד בדבר שני. זה מה שהופך את העולם לעולם כל כך מאוחד, לעולם כל כך, לעולם כל כך מאוחד, ולעולם כל כך מחובר. ואולי הדבר הזה אפשר לקחת את זה צעד קדימה. שאלו פעם שאלה, הרי היום יש לנו מעשה צדקה, אנשים מרוויחים, אנשים עובדים, אבל בזמן של המדבר, כשאנשים היו במדבר, תמיד היה לכולם את אותו דבר. לכולם היה את המן, לכולם היה מים שבעירה של מרים. איפה היה מעשה צדקה במדבר? שמעתי שני תירוצים, אולי זה מסביר את כל העניין. תירוץ אחד אומר, הרי ידוע שהצדיקים, המן היה יורד להם בכניסה לבית. וככל שהבן אדם היה פחות צדיק, המן היה קצת יותר רחוק. עכשיו אתה קם בבוקר, פתאום אתה קולט את השכן שלך שהמן נמצא 100 מטר מהבית. עכשיו מעבר לעובדה שזה קשה לשכן שלך, זה גם פדיחה שכולם ידעו למה המן נמצא רחוק מהבית. אז אם בן אדם לוקח את המן מה100 מטר ומקרב את זה לאותו שכן, זה עצמו עשיית חסד. כלומר חסד זה לא רק ברכוש, זה לא רק בכסף, זה לא רק באוכל, זה גם בצורה שמגישים ונותנים את האוכל. זה שקרבו את זה, זה כבר מעשה חסד. אומר הרב מקוצק עוד דבר, אומר אין עני אלא בדעת. גם בזמן שהיו במדבר, אמנם היה לכולם אוכל ולכולם היה שתייה ולכולם היה בגדים ולכולם היה צל, אבל היה צורך לדעת. כל אחד היה צריך לקבל מהשני מידע, ללמד אחד את השני, ללמוד אחד עם השני, לסייע אחד לשני, להאיר פנים אחד לשני. זה גם כן נקרא סוג של צדקה. ברגע שמבינים שהמעשה של צדקה, והיה מעשה הצדקה שלום, שכל העניין של צדקה זה לעשות שלום בעולם, אז ממילא זה לא רק בכסף, זה לא רק ברכוש, זה לא רק באוכל, אפילו בחיוך, אפילו באמירה טובה, אפילו באיזה תפיחה נעימה ככה על השכם, אפילו בהכנת כוס תה ככה שנענה כמו שצריך. כל הדברים הנחמדים האלה, זה עושה את הצדק בעולם, זה עושה את האהבה בעולם, זה עושה את השמחה בעולם, זה עושה את החיבור בעולם, וזה מה שמוריד את הקדוש ברוך הוא לתוך העולם. ולכן שאנחנו נמצאים בתחילה של חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, אז מה מוסיפים? תורה ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזירה. וצדקה תעביר ממוות, כי מוות זה כיליון, מוות זה פירוד.
צדקה תציל ממוות. אם עדיין נמצא במצב של צדק, במצב של חיבור, במצב של נתינה, ממילא ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, האדם שהוא דבק, הוא דבק עם הקדוש ברוך הוא דבק עם עצמו, הוא דבק עם הזולת, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אז אפשר להגיע לחיבור אמיתי, ואז אפשר להגיע באמת לחודש של חשבון נפש, אפשר להגיע לראש שנה וליום כיפור בצורה של עשה עמנו צדקה וחסד, מידה כנגד מידה. חזק וברוך. כן. לשאול, אם האמן היה במרחק לאוהל של מישהו, זה נעשה כדי שהוא ידע לעשות תשובה. עכשיו אם אתה מקרב לו את המן, אז איך הוא ידע שהוא צריך לעשות תיקון? יכול להחשיב מעצמו צדיק הדור אולי אפילו. שאלה טובה. אז איפה החסד פה באמת מהבחינה הזאת? אני מבין את הרחמים, אבל איפה... ההוא קם בבוקר, הוא מציץ מהדלת, והוא קולט שהמן רחוק, הוא אומר איך אני אצא מהזה, אני כל כך מתבייש לצאת ולקח את המן. פתאום הוא רואה שהשכן שלו פרגל לו ואילו את הזה, אז הוא את החשבון נפש מהקדוש ברוך הוא עשה, אבל השכן את החשבון נפש עם כל השכנים גם כן עשה, אז הוא פתר את הבעיה. הוא רואה שהוא קירב... הרי הוא יודע למה המן התרחק, נכון? הוא יודע צדיק נפש בהמתו, הוא יודע למה. אז הוא מציץ החוצה בבוקר, הוא רואה שהמן רחוק, הוא מתבייש לצאת לקחת את המן כי כולם יראו מה היה. השכן כבר פותר לו את הבעיה, אז השכן גורם לה, לפחות לא פדיחות ובושות, והוא עצמו שהמן התרחק ממנו, הוא כבר עושה את התשובה שלו. בסדר? זה מוטיבציה לתשובה. זה יקום שעה קודם.